מה אתה משחק? זה קנדי קראש? פוקימון. יא, פוקימון, וואי, הייתי רואה את זה כל יום כשהייתי קטנה. מה זה, אש ופיקאצ'ו וכאלה? זה משהו אחר לגמרי, הסדרה בכלל לא קשורה לדמויות של המשחק. אוקיי. היי, יאללה, יוצאים? תפוס איזה ריאלץ מצדי, מה אתה מחליף מילוטיק מטומטם, בגר? הייתי צריך איזה סייקיק לליגה, חוץ מזה בכלל. כל מה שהוא עושה זה סרף, ובשביל זה כבר יש לי את סוואמפארט. שים, שים חגורה. ממנו אוכל אני לא בא. ממש אהבתי את הסרטון שלך של הסמאש ברול. אתה חייב לעשות כזה עם לג'נד אוף זלדה. אני חייב, אני לא חייב. תראה איך אני אעסוק עוד יום רביעי. יום הולדת, זוכרת? יופי, בטח, כמו תמיד. פמיניסטיות אני רק רוצה שוויון איפה שזה נוח. מה איפה שנוח? אני פשוט רוצה ללכת בלילה בלי לפחד שפאקינג יאנסו אותי. פשוט תכניס פרי פיפל או משהו, תזבי אותי בשקט. אוקיי, אתה אומר את זה רק כי אתה בן. אתה לא יודע איך זה לשחק הילו כשילד בן 14 צועק לך I wanna fuck your pussy, you lesbian slut. כל עוד תמשיכו להתבכיין כל היום שגברים הם חרות ונשים הם מסכנות לא יצא מזה שום דבר טוב. תאמין לי, כל הפמיניזם הזה עושה אותו נזק כמו שהפמיניזם בדיוק. איזה אפסים, אני לא מי שהם עדיין ביחד. וואו, כמה נוח להחליף נושא. לא, מאיפה אתה מכיר אותם בכלל? סתם, היו איתי בתיכון, שתמי בחורות מתלוננות על בחורים, ואז בסוף הולכות עם המניאקים. אבל אתה מניאק. טוב, אז אתם כולכם באים ברביעי, נכון? באים. יש לי אבל פעולה ברביעי, אז אני אגיע רק בשמונה וחצי. יש לך מה? לא, אתה תהיה שם בשמונה, כי בשמונה 0-0 מתחיל השידור שלי בלייבי. ואתה תהיה שם בשביל שאתה בזה, כי כל העוקבים שלי יראו את זה. הבנת? יופי. והיום בלייב גיק, ספיישל יום הולדת. היום מצפים לכם המון הפתעות ודברים ו... מה קורה חבר'ה? אבל זה כבר! מה, שנייה, אני כבר הולך לרכיבה, אני רק באתי להגיד לך מזל טוב ליום הולדת. בסדר, בסדר, אמרת, עכשיו צא לי פה כבר, אתה מפריע לנו במצילומים. מה, אתם צילמים סרט על הפוקימונים? אולי תכניס את הבדיחה הזאת שאמרתי לך קודם? אבא, לא עכשיו. תקשיב, אולי אתם תחשבו שזה מצחיק. איך קוראים לצביק הפיק שהופך לפוקימון? צביקאצ'ו! אבא, די, אתה לא מבין קונספט של דברים, אני באמצע שידור פוצה כבר, די! בסדר, בסדר! כסלה. טוב, אני מצטער, הייתה לנו תקלה טכנית קטנה, אבל כאן בלייביק אנחנו ממשיכים במשדר המיוחד מהמסיבת יום הולדת שלי. יש לנו פה חטיפים ואנשים טובים, וגולת הכותרת, חשיפת המשחק, גלקסיות ומטרואידים. פעם ראשונה. אלה דפי הדמויות. טוב, צוות החיפוש הפדרציה הגלקטית מגיע לכוכב זיקס, אוקיי? נשקף אותו מרחוק. קח קוביית הגנה, קוביית הסתתרות. יש! מה? תמוס, תמוס שנייה, זאת אימא שלי. כן. כן, אימא, עוד שתי דקות. ביי.
טוב, אמא שלי אוספת אותי, אז אני צריכה ללכת. מה לאסוף אותך? מה ללכת? יש לי בגרות מחר. אבל עוד לא סיימנו את הסאגה הראשונה, את נורמלית? טוב, תמשיכו בלעדיי. מה זאת אומרת להמשיך בלעדייך? את לא מבינה שאת דמות מפתח בסיפור הזה? את לא מבינה שאת מנהיגה של המחתרת של הפאקינג ספייסווייל, שחודשים אני עובד על הדבר הזה? ארץ. את חושבת שאת יכולה פשוט ללכת ושנמשיך כאילו כלום? אני חייבת ללכת לבגרות מחר. טוב, רוני, בוא נמשיך פשוט. מקסימום אני אחליף אותה כשהיא תלך. מה להחליף אותה כשהיא תלך? מה זה? אתה מבין כמה מגוחך אתה נשמע? אתה לא יכול לשחק את הדמות שלה, זה הכל תוכנן ככה שכולכם תהיו פה. הבאתי לך מתנה. וואו. רוני, תירגע. מה, מה קרה? להביא לך טמפון? לזמן הזה בחודש עוד פעם? שקט, בואי נלך. תודה רבה באמת, לכו תעשו את השידור הכי חשוב של החיים שלי. מי פאקינג ירצה לראות את זה בכלל? זה סתם ילדים שמשחקים במשחק שאף אחד לא מבין. ביקצ'ו, הבאתי לכם פיצה!